אביעד, תודה לרב פיטיאל בר לוי, ידידי משכבר הימים, בוגר ישיבת כרם ביבנה, גם אני בוגר ישיבת כרם ביבנה. הרמקול. להרים אותו. אני יכול לדבר בלעדיו, אתם רוצים? אולי זה ככה יהיה יותר טוב. לא, אני צריך לשמוע אותך. לא רוצים להפסיד, אתה תדבר על מוצב, וגם אנחנו מקליטים אותך. בדיוק, יש גם צילום. לא, הוא לצלם. אז תודה רבה למי שאמרתי כבר, וגם לרב הרשנר, ולידידי הרב דוקטור בלס, כיוון שהוא סיפר סיפורים גם כן, מוסיף דבר אחד מעניין. אבא שלו היה מורה שלי להתעמלות. ועוד דבר על הרב דוקטור בלס, דבר מעניין. הוא היה בא אליי, התייעץ איתי בתחילת הדרך, גם בהמשך הדרך, וגם ביקש ממני המלצות. הרב בלס היה מגיע אליי בדרך כלל ברבע ל-11, 11 בלילה. תחשבו באיזה שעה הוא היה יוצא. אז לקחתי אותו למוניות ירושלים כדי שיגיע הביתה. חזרה לענייננו, חבל על הזמן. הירושלמי. הנקודה המרכזית בתלמוד הירושלמי, וקצת הזכירו את זה קודמיי, אבל אני רוצה למקד את זה, הנקודה המרכזית בירושלמי היא, הבעיה היא שאנחנו לא מכירים אותו בכלל. אני מוכרח לומר שכשלמדתי בישיבה ואחר כך בכולל של מרכז, אף אחד לא נגע בזה. היינו לפעמים יודעים על הירושלמי מתוך ציטוטים של הראשונים. אם הרשב"א היה מביא אותו, אז ידענו שיש ירושלמי. אבל בדרך כלל לא הכירו אותו, וגם כאשר היו רבנים שקצת הזכירו אותו, זה היה נראה אגב אורחא ומאוד לא מרכזי. אני אומר בלשון המעטה. הבעיה היא חוסר ההיכרות. אני מקווה שבמהלך שלושת הימים האלה נלמד קצת להכיר אותו, ואני מקווה שגם בהרצאה שלי אני אראה שחוץ מהירושלמי יש עוד כמה דברים שצריך להכיר, והם קשורים לתלמוד הירושלמי. נפתח אם כן בנקודה המרכזית שלנו, כדי שלא נפספס אותה. הנקודה המרכזית היא, למה בכלל נערך התלמוד הירושלמי? מי ערך אותו? וכיצד הוא נערך? אלה הם שלושת הבעיות המרכזיות שעומדות גם לפני החוקרים. שלא לדבר על המצב שלאחר עריכת הירושלמי, שאני אשתדל לגוע גם בו בהמשך, כי המצב שלאחר עריכת הירושלמי הוא זה שהוביל לחוסר ידיעתו. יותר נכון, לשקיעתו באבק הקוסמוס. ובכן, למה הוא נערך, איך הוא נערך? רבי יהודה הנשיא ערך את המשנה, כולם יודעים. תלמידי רבי יהודה הנשיא וחבריו, ואנחנו לא יודעים למה בדיוק, ערכו גם קבצים נוספים. חלקם השתמרו בידינו. אני מתכוון לתוספתא ולמדרשי ההלכה, שזה בעצמו עולם ומלואו. וחבל שאנחנו בכלל לא מכירים אותם. זה נוגע, הרב בלס הזכיר את האגדה, אבל אני רוצה לגוע, כיוון שהוא הזכיר את הרב קוק. אני לא רוצה לגזול, אני יודע שהרב ויצמן ידידי הטוב
לדבר על הרב קוק והירושלמי. אני לא רוצה לגזול את העניין, אבל אני רק רוצה לומר על הרב קוק עניין אחד. הוא דיבר על הרגש. אני מדבר על ההלכה. אני מדבר על המשפט העברי. לירושלמי יש הרבה מאוד מה לומר במשפט העברי. לא רק ברעיונות האגדיים הנפלאים שישנם בו. אבל לא רק לירושלמי, לתוספתא, למדרשי ההלכה. יש מקום רב בהלכה היהודית. ואני מקווה שאנחנו בהמשך הזמן בארץ ישראל נדע לנצל את המקורות הללו. יש שם חומר עצום. אני מדבר על בערך 300,000 מילים שכמעט לא מכירים אותם גם אנשים חכמים גדולים בתורה. הם יודעים שיש מדרשי הלכה, הם יודעים שיש תוספתא, אבל הם לא יודעים מה זה. וכנ"ל גם הירושלמי. והירושלמי ענק רבות מתורת המשנה כמובן, אבל גם מתורתם של ממשיכי רבי יהודה הנשיא, אני מתכוון אלה שערכו את התוספתא ומדרשי ההלכה, ולא רק הם. רבותיי, הירושלמי בעצמו אומר לנו שערכו קבצים נוספים של ההלכה. הירושלמי אומר, אנחנו מדברים על תורת הירושלמי. למשל, הוא מזכיר משניות גדולות דבר כפרה. מי יודע מה זה? בדורות האחרונים נמצא חומר רב נוסף שלא עמד לפני הראשונים. ויש לנו אותו היום ביד. אנחנו יודעים אותו. אני כמובן יודע אותו היטב. אחרי עשרות שנים שאני מתעסק בעניין הזה. חומר עצום. אני רוצה לומר לכם עוד משהו. זה לא רק התלמוד הירושלמי שנערך בעקבות החכמים הגדולים האלה. בארץ ישראל נוצרו סוגי ספרות נוספים, עצומים. מדובר בכחצי מיליון מילים. אני מדבר על הפיוט הקדמון, רבי אלעזר הקליל, ועוד ועוד אנשים. תמיד כשאני מדבר על רבי אלעזר הקליל, אז בן אדם אחד תמיד יקום באיזה קורס ויגיד לי, כן, יש רחוב כזה בירושלים. רבי אלעזר או רבי אליעזר? גם בתל אביב. רבי אליעזר הקליל או אלעזר? העדפתי להזכיר את ירושלים. רבי אליעזר הקליל או רבי אלעזר? רבי אלעזר הקליל. אם כן, רבותיי, הירושלמי עומד בתווך בין היצירה התנאית לבין היצירה שבאה לאחר תקופת התלמוד. ולא הזכרתי את מדרשי האגדה בכלל. אם ירצה השם במקום נוסף כאן, אני אדבר על בראשית רבה, עולם ומלואו. ואף על פי שבראשית רבה זה מדרש אגדה, אבל כרבע ממנו זה הלכה. ויש שם הלכות שלא נמצאות בתלמוד הירושלמי כלל וכלל. ואתה חזרה לתלמוד הירושלמי. אחרי רבי יהודה הנשיא ותלמידיו, באו החכמים, ואני רוצה לומר לכם, אני אסביר עכשיו את הנושא של התלמוד קצת אחרת ממה שאתם רגילים לשמוע. אני מקווה יותר אולי קרוב לאמת. אחרי רבי יהודה הנשיא ותלמידיו, רבי יהודה הנשיא אמרתי ערך את המשנה, תלמידיו ערכו את התוספתא, מדרשי ההלכה, ועוד קבצים שלצערנו לא נשארו בידינו. ואם הזכירו את טבריה, אולי אם ירצה השם אנחנו עוד נזכה, ובאחד הקדים שיתגלה בשכונה ג' בטבריה, על יד החומה העתיקה,
אולי נזכה שיהיו שם שרידים נוספים של ארץ ישראל. אנחנו אף פעם לא האמנו, אבל זה קרה לנו בארץ ישראל כבר כמה פעמים, שנמצאו שרידים של ספרות יהודית כתובה. ובכן, התלמוד הירושלמי עומד בתווך. מה אני מתכוון לומר? אחרי יצירת הנאי, הרגישו חכמים, ולא תמיד ברור לנו למה, הרגישו חכמים שהיצירה של הדורות שלפניהם, הם התנאים, סגורה. אני אומר סגורה, לא חתומה, אבל סגורה. אנחנו מפרידים הרבה פעמים בין עריכה לבין חתימה. עריכה עוד אפשר קצת ללוש את זה. ואז החכמים התחילו לפרש את המשנה, את התוספתא ואת מדרשי ההלכה. לאט לאט דור, איך אומר רב שירי הגאון על התלמוד הבבלי, אבל זה נכון גם על התלמוד הירושלמי. והתווסף תלמודה דרה בתר דרה. כלומר, נוסף התלמוד דור אחרי דור. כל דור היו את החכמים הגדולים, הדור אחריהם בא, ערך את הדור של קודמה, או יותר נכון, שימר, ערך זה מילה כבדה קצת כאן, שימר, מה ששימר, חלק ממה שהוא שימר לא הגיע אלינו. אבל יש לנו עקבות וסימנים מספיק טובים להניח שכך זה היה. אז בא דור ושימר את הדור הקודם. בא דור אחריו ועוד דור, וכל דור שימר את מה שהיה מקודם. עד שהגיע דור אחד שקרה שם משהו. והמשהו הזה הוא הדבר שמעניין אותם. מה פירוש משהו? אסביר. פתאום היצירה נפסקת. למה היא נפסקת? האם החכמים הבאים בדור הבא מחליטים להפסיק אותה? סתם? למה שלא ימשיכו? ועוד שאלה. מאוד חשובה לצורך העניין שלנו. בארץ ישראל, נעזוב את בבל כרגע, בארץ ישראל, האם בשלב מסוים נעלמו החכמים? ואולי משום כך נסגר התלמוד הירושלמי. יש בכל דבר, אתם יודעים, כמה גישות. בדברים מהסוג הזה, בדרך כלל רווחות שתי גישות, גישה ספרותית וגישה היסטורית. אני היסטוריון, אשר על כן אינני יכול להשלים עם גרסה ספרותית. גרסה ספרותית היא מאוד חשובה, ואין ספק שיש לה מקום חשוב בכל דבר. אבל הקדוש ברוך הוא שברא את השמיים ואת הארץ לימד אותנו שאנחנו צריכים לדעת ללמוד את ההיסטוריה תמיד. שאל אביך ויגדך. למה? כי אתה תשמע כל מיני מאורעות עם הסיבות שהביאו למאורעות הללו. וכך הדבר כנראה נכון לגבי התלמוד הירושלמי. לא מספיק להניח שיש סיבה ספרותית, שמיד אני אסביר מהי. יש גם סיבה היסטורית. משהו קרה. והמשהו הזה הביא לעריכת התלמוד הירושלמי. שמו לב לזה כבר חכמי ישראל הקדומים, ולא נפרט את זה, אבל בדורות האחרונים העניין נחקר מכל מיני כיוונים שאני אסביר חלק מהם עכשיו, אבל הנקודה המרכזית היא שהבחינו שיש סוף לתלמוד הירושלמי, ואז הגיעה הגישה הספרותית
והיא אמרה שבאיזשהו שלב חכמים במקרה של התלמוד הירושלמי הדור השישי או השביעי, כי חמישה דורות יש לנו בתלמוד הירושלמי, מחלוקת בכלל אם יש דור שישי, ככל הנראה יש דור שישי והוא קצר יותר, אבל הוא ישנו. שישה דורות כפול 30 שנה בערך, אתה מקבל 180 שנה. זה אומר, אם רב יהודה הנשיא נפטר ב-220, התלמוד הירושלמי נערך סביב ל-400. אבל כבר שמו לב לזה חוקרים ש-400 זה כנראה קצת מוקדם מדי. אנחנו אומרים בדרך כלל 420 בערך, ואני אסביר עוד מעט למה. בכל אופן הוא נסגר חמישה דורות ועוד דור קטן. לדור הקטן אתה צריך להוסיף את אלה שערכו את זה. מישהו סגר את זה. מי הם האנשים שסגרו? הם בדרך כלל אנונימיים. אנחנו לא יודעים מי הם. אז אוהבים לקרוא להם האורחים. זה שם נחמד. על ידי כך פותרים הרבה בעיות למיניהן. בכל אופן, האורחים האלה היו כנראה הדור השביעי. אז אתה יכול להוסיף עוד 30 שנה, אז אתה נמצא כבר באזור 420-430. אני חקרתי את הנקודה הזו, ברור לי שיש דור שביעי. ואפשר גם להוכיח את הדור השביעי מבראשית רבה. יש לי אפילו שמות. עשתה אצלי פעם, בחורה מוכשרת, עבודה סמינריונית, התחננתי אליה, אמרתי לה, אני מעביר אותך ישיר לדוקטור. אני מדלג על האמת. תסיע לנושא הזה, אצלי. מה אני אעשה? היא בדיוק התחתנה, ואחרי ילד הראשון התחננתי עוד פעם, אז כבר ראיתי שיש בדרך ילד שני. אז ראיתי שזה לא הולך. אז כעבור כמה שנים כבר היה, לא יודע אם כמה היה לה, אבל ראיתי שהיא עוד פעם בהיריון. זה דוקטורט הכי מוצלח. אז ראיתי שהדוקטורט כנראה ידחה קצת. הדבר הזה כלל וכלל לא מצחיק, הוא דבר מאוד רציני, אני נתקלתי בזה הרבה פעמים בחיים שלי, גם שתלמידות שלי התייעצו איתי, אבל גם כשהייתי בוועדת המינויים של אוניברסיטת בר אילן, אז אני על ידי זה עזרתי לקדם נשים שיביאו יותר ילדים. כל ילד זה עוד שנתיים שאפשר לחכות. אז זה השתלם. ובכן רבותיי, לענייננו. התלמוד הירושלמי מבחינת הגישה הספרותית, הגישה אומרת שבאיזשהו שלב החכמים החליטו לסגור את זה. למה החליטו? אז לפי הגישה הספרותית יש שתי אפשרויות. אחת, כי האחרונים כבר הרגישו פחות יצירתיים גדולים מהראשונים. ואתה מרגיש בתלמוד הירושלמי לאט לאט שהשיח נהיה יותר סיכומי ופחות יצירתי. כך הם אמרו. דבר שני, שבאיזשהו שלב, וזה תמיד אומרים, החומר היה רב, פחדו שישכחו, ואז אמרו עד כאן. אבל התלמוד הירושלמי, אפילו כפי שהוא בידינו, אתם יודעים, אם נלך אפילו לפי דפוס וילנה המפורסם, יש שם 1,600 דפים. עוד מעט אנחנו גומרים עוד מחזור של התלמוד הבבלי, שם יש 2,700 דף. אז זה קצת יותר, זה שליש יותר בערך. אז זה לא כל כך נורא. אז אני לא בטוח שהסיבה הזו נכונה. אבל חלק מהחוקרים כך חשבו. חוקרים אחרים אמרו, לא יכול להיות. וזה גם, כמו שאמרתי, אני כהיסטוריון לא יכול לקבל דבר כזה. מה פתאום מחליטים לסגור רק בגלל סיבות ספרותיות, זה לא עובד. ולא נעריך בזה. בכל אופן, אין ספק שהייתה סיבה היסטורית. והיו כמה חוקרים שבאמת שמו לב לזה. אני רוצה להזכיר כאן חוקר אחד, כיוון שהוא היה דוס. אז אזכיר אותו, כי דווקא הדעה שלו השפיעה הרבה על המחקר. כי בדרך כלל נהגו להשמיץ
את חוקרי מדעי היהדות. אבל הוא היה יהודי חרדי, קראו לו רבי יצחק אייזיק הלוי. אגב, אני הקפדתי תמיד בכל השיעורים שלי, בכל מקום, בעולם, לקרוא לו רבי יצחק אייזיק הלוי. וכדאי לדעת, אם סטודנט היה קורא אצלי למישהו, היה לו חבר, קראו לו יהודה הלוי. הוא אמר, כן, יהודה הלוי. אמרתי לו, מי הוא, מהשכונה שלך? הוא חבר שלך? תמיד הקפדתי שכבודם של חכמים יונח במקומו כראוי. אגב, סבלתי על זה מאוד. מה שאני רוצה לומר, הסיבה הספרותית היא, יש בה הרבה מן האמת, אבל היא לא יכולה לבד להכיל את האמת. רבי יצחק אייזיק הלוי ניסה, הוא הבין את זה. הוא ניסה לומר משהו מעניין מאוד. הוא הסתמך על הגאונים. הוא היה בקי גדול. בקי גדול בבבלי, בירושלמי לפי דעתי קצת פחות, אבל הוא ידע היטב גם את התלמוד הירושלמי. הוא אמר כך, יש לנו ספרות של הגאונים. רב שיריר הגאון באיגרת שלו אומר שבארץ ישראל היה שמד. בערך 500 שנים לפניו. בנקודה הזו השתמש גם רבנו חנאלה. וגם הוא אומר, אנחנו לא פוסקים כמו התלמוד הירושלמי, משום שהיה שמד בארץ ישראל. בתלמוד שלהם, לב בר סמכה. אמר רבי יצחק אייזיק הלוי, בוא נחפש, אם הם אומרים שהיה שמד, בוא נחפש את הזמן שהיה שמד. ואז הוא הגיע ל-351 לספירה, היה מרד בארץ ישראל, מרד גלוס. הוא לא המציא את זה, כבר גרץ כותב על זה, רק אתם לא תשמחו אם אני אצטט את גרץ, אז אני אצטט את רבי יצחק אייזיק הלוי. רבי יצחק אייזיק הלוי אומר, תראו משהו, מה הייתה המסקנה שלו? הוא אומר, היה מרד גלוס? אנחנו לא יודעים בדיוק מה היה המרד הזה, לא 100%, היה כנראה, אבל משהו קטנצ'יק. לא מרד בר כוכבא. בכל אופן, הוא מצא עילה שמד, מתאים ל-351, ואז מה הוא עשה? רבי יצחק אייזיק הלוי אמר, מצאתי את הסיבה לעריכת הירושלמי. כשהיה המרד של גלוס, היו כאן גדולי חכמים, והוא אומר רבי יצחק אייזיק הלוי, כל החכמים או רובם המוחלט ירדו לבבל, וארץ ישראל כמעט חרבה. כך אומר רבי יצחק אייזיק הלוי, למה היה שמד בארץ ישראל? שמד, שמד זה צריך להיות שמד. האם הוא מצא שמד באמת? אני הבאתי רק את הלוי כדי לחדד את זה. נקודה מאוד חשובה שאתם צריכים לדעת. שרבי יצחק אייזיק הלוי התחבט מתי התלמוד הירושלמי נערך. ואז הוא אמר, הנה מצאתי את כל הפתרונות בבת אחת. מרד גלוס? שמד? רוב החכמים יורדים לבבל, כך אומר רב שיריר הגאון. אז זה הזמן שנערך התלמוד הירושלמי. האם זה נכון? היום אנחנו יודעים, ברוך השם, נולדנו בארץ ישראל, הורתי ולידתי בקדושה, ולמדנו קצת, ויש לנו היום מידע פי 30 או 40 ממה שהיה לרבי יצחק אייזיק הלוי. ובזה אני גם ממליץ עליו, אני מסנגר עליו. לא היה שמד בארץ ישראל, ולא צל של שמד. בשום אופן לא. היה שמד ב-630. זאת אומרת, משהו כמו 200 שנים אחרי ארוחת התלמוד הירושלמי. לכן זה לא שייך. אני לא רוצה להסביר את רב שרירה כרגע, כי זה הדרך תארך וחבל. אבל, לא היה שמד. ומכל שכן, לטיעון העיקרי שלו, האם
חכמי ארץ ישראל ירדו לבבל? ממש לא. אנחנו מכירים בערך שליש מהמאמרים של התלמוד הירושלמי הם משני הדורות האחרונים, דור חמישי ושישי, בעיקר דור חמישי. למשל, חכם לא מוכר, אבל היה גדול חכמי ארץ ישראל בדור החמישי, בשם רבי מנה, או רבי מני. יש לו בתלמוד הירושלמי לבד כ-900 מאמרים, שזה הרבה מאוד. והיו לו גם תלמידים, וגם התלמידים נזכרים, נכון? פחות כבר, הרבה פחות. אבל יש דור שישי. זאת אומרת, שרבי יצחק אייזיק הלוי הוריד את חכמי ארץ ישראל לבבל, וסגר את התלמוד הירושלמי. כנראה שהם לקחו איתם אולי לפי הסיפור שלו. אבל לא היה ולא נברא, ואפילו לא משל היה. אי אפשר להגיד את זה. על כן, נקלף את כל השכבה הוותיקה והכל, ונגיע לעניין העיקרי. ובכן, אז למה נערך התלמוד הירושלמי? קודם כל, מבחינת סדר הדורות, כל מה שאמרתי מקודם, יש דור שישי, כנראה הדור השביעי ערך את זה, וזה אמור להיות באזור 420-430. אסביר לכם למה התלמוד הירושלמי נערך. אין לנו עוד הוכחות של 100%, אבל אני חושב שבסך הכל יש לנו מספיק ידיים לומר מדוע הוא נערך ואיך הוא נערך. קודם כל, נקודה חשובה מאוד. אנחנו משתמשים לצורך המחקרים שלנו, כמובן, בענפים נוספים של המחקר. אנחנו לא עוסקים רק בספרות, אנחנו עוסקים גם בארכיאולוגיה. יש לנו מידע עצום מהארכיאולוגיה לנושאים שלנו, ואני תכף אסביר. יש לנו גם את העולם הרומי. ארץ ישראל הייתה תחת שלטון רומא. אנחנו יודעים גם את הארכיאולוגיה של העולם הרומי. לא רק ספרים וספרות. אנחנו יודעים למעשה. אנחנו יודעים בדיוק מה קורה שם. אנחנו מכירים את הסביבה שחזל חיו בה. מדברים על טבריה. רבותיי, טבריה נהייתה עיר הקודש רק אחרי 1600. אתם יודעים את זה? חושבים שטבריה נקראה עיר הקודש בזמן משה רבינו. הרי לי להתנצל לפניכם שלא כן הוא הדבר. בכלל, כל המושג ארבע ערי הקודש. אני שואל אתכם שאלה הגיונית. תארו לכם שמישהו חושב שבזמן שבית המקדש היה קיים, היו ארבע ערי הקודש. ירושלים, טבריה, צפת וחברון. האם היה מישהו, הלל הזקן, היה מעלה בדעתו לקרוא לצפת עיר הקודש? אני רומז כאן לכמה דברים. אני בטוח שהוא לא הגיע לצפת. כי שם היה יוונים. עולם אחר היה שם. זה לא בימינו שיש שם כרם בן זמרה ועוד כל מיני יישובים יפים ונפלאים. זה רק תולדות הציונות. עשתה אצלי אישה אחת מחברון. עשתה אצלי אמי, אולי תחזור לעשות דוקטור, נראה. שוב פעם, יש לה בלי העינה רק כבר הרבה ילדים. מאז. אתם אפילו יודעים מי זה, אז אני לא אגיד. עשתה אצלי עבודה על חברון. חברון? מהכיבוש העות'מאני, למרות שזה לא עיקר עיסוקי, מ-1517 עד... עשתה אצלי... אולי לא כדאי שיש לי. לא, זה להקלטה. בחורה עשתה אצלי מ-1517 עד נפוליאון על חברון. והיא הלכה ליהודי שהוא העוצר של כל התוכנית שם בבית הדסה, ואמר לה, תגידי למנחה שלך שלא יבלבל לך את המוח, אין על זה מה לכתוב. כל מה שיש, יש לי כאן. אז היא באה אליי וסיפרה לי. אז אמרת, תשמעי, מה אני אליב אותו? הוא רב בישראל, אני בטח לא אליב אותו. אבל את תשים מה שאני אומר, ותראי שהוא אפילו לא יודע מה קורה.
ואכן ככה היו הדברים. מה אני רוצה לומר? בעבודה הזו ראינו באופן ברור שחברון לא נקרא עיר הקודש לפני 1600. אין בכלל מה לדבר. כך גם הרי הקודש החברון. אחר כך יש שאלה מפורסמת של החתם סופר. מישהו שאל את החתם סופר אם יותר חשוב לגור בצפת או בירושלים. תארו לכם. ויורה דעה, רק למד ג' לאן זה מגיע כשמושכים דבר לכיוון מסוים? חזרה לענייננו. ובכן, מה הסיבה ההיסטורית? הסיבה ההיסטורית של עריכת התלמוד הירושלמי היא קודם כל הנצרות. ופה אני רוצה לומר לכם משהו. אני הייתי אברך שהגעתי לבר אילן. בימים הראשונים ששמעתי את הקורסים נחרדתי. שאלתי את עצמי, לאן אתה מגיע? מה יהיה איתך? תחשבו על הדבר הזה. אז עכשיו אני רוצה לומר לכם משהו אחד. לא קרה לי. מה שאני רוצה להגיד זה דבר שהוא מאוד חשוב. תפסתי מה המשמעות של הנצרות. אני רוצה להסביר את זה, ותבינו על ידי זה למה שאני אומר מה שאני אומר. אני לא המצאתי את זה, אני לא הראשון שאמרתי. אבל אני רוצה להסביר את זה לרגע. רבותיי, הנצרות ב-325 לספירה, שימו לב. 333, לא? ב-325 היה המושב המפורסם, מה שהיום בזנדיון, ועידת ניקאה. הנצרות מקבלת את השלטון לידיים באימפריה הרומית. אתם יודעים מה שהם עושים? הלוואי שאנחנו היינו יודעים לעבוד כפי שהם עבדו. הם לקחו את העניינים ברצינות. מה הם עשו? הם התחילו ישר, בשנייה הראשונה. הם לא פחדו מאף אחד, לא מאף שופט עליון. מה הם עשו? הם התחילו להילחם מלחמת חורמה בעבודה זרה ובבנותיה. בסוגריים, כמובן, הם נלחמו גם ביהודים. אבל היהודים היו אצלם פסיק. הם נלחמו בעבודה זרה מה שלא עשו היהודים 1,000 שנה לפניהם. מה שהיו צריכים לעשות. כמו שהתנ"ך צועק. אז מה קרה? מה שקרה זה שהנצרות משתלטת לאט לאט על האימפריה הרומית, וההשפעה שלה על הקיסרים היא עצומה. ככל שהקיסרים מתחלפים, ההשפעה הולכת וגדלה. יש לנו חוקים, שימו לב, יש לנו חוקים של המשפט הרומי. יש ספר שאפילו תורגם לעברית. חוק אחד כולם ידעו, חשבתי שנספיק לצטט, לא אספיק. אבל ידעו שהיו חוקים אנטי-יהודיים. הנצרות לאט לאט בחוכמה מחוקקת בשנים שבין 325 ל-429, שכאן יש חוק מפורסם שכולם יודעים אותו, שהנשיאות בוטלה בארץ ישראל, וכמאה שנים הנצרות מכניסה כל הזמן חוקים אנטי-יהודיים. לאט לאט היא שוברת את המנהיגות היהודית. הסוף, שימו לב מה הסוף. הסוף הוא חוק של משנת 429 לספירה, שהחוק אומר ככה. הוא אומר, את התשלום השנתי מכל בתי הכנסת בדרך שנהגו הנשיאים בעבר לדרוש תשלום שנקרא דמי כלילה, וכל אשר היה נהוג לעלות לנשיאים יובא להענקות שלנו. זאת אומרת שאנחנו, הם אמרו, אנחנו במקום הנשיא. היה נשיא בארץ ישראל, הנשיאות בוטלה, ועכשיו אתם תשלמו עוד מיסים לנו. במקום מה ששילמתם לנשיא. הנשיא זה פרשייה נפרדת, שהיא גם קצת קשורה קצת הרבה לעניין שלנו. אבל הנצרות רדפה את היהודים, ובפרט את הנשיא, כי הנשיא היה בעל הבית, הראש. הנשיא היה ראש כל היהודים באימפריה הרומית, לא רק בארץ ישראל, כמובן בעיקר בארץ ישראל. למה אני אומר את זה? משום
שברגע שהנשיאות בוטלה, זה לא רק הנשיאות. החוק הזה אומר עוד דבר. שימו לב. הראשי היהודים המתמנים בסנהדראות של כל אחת משתי הפרובינקיות של פלסטינה. זאת אומרת, במקום סנהדרין, נניח הנהגה הדתית לצורך העניין, במקום זה שהייתה אחת מאוחדת, פוצלה לשניים. בקיצור, זה אתה רוצה לשבור מישהו, מה אתה עושה? הפרד ומשול. אני מתאר רק חלק מהדברים, אבל היו חוקים, ובשנים בין 390 ל-429, יש לנו קרוב ל-10 חוקים כאלה, שכל הזמן מורידים את הנשיא עוד קצת, עד שבסוף הוא כנראה נפטר, לא נתנו למנות נשיא חדש, ובזה בוטלה הנשיאות בארץ ישראל. במילים אחרות, ההנהגה הדתית פוררה, הנשיא בוטל. החברה היהודית בארץ ישראל לא בבעיה קיומית של כלל החברה, אבל היא בבעיה קיומית של הנהגה. ההנהגה נשברה. וכיוון שההנהגה נשברה, מה יפתיע אותנו אם המנהיגים שנשארו אומרים תמה תקופה? בוא נערוך את התלמוד הירושלמי. ומשום שחששם היה כל כך גדול, התלמוד הירושלמי נערך בדור אחד. רבותיי, 1600 דף לערוך בדור אחד זה לא פשוט. ואתם יודעים שהתלמוד הירושלמי חסרים בו כמה דברים. קודם כל, הוא רק על 4 סדרים. לא רק זאת, אלא שגם בתוך ה4 סדרים יש לנו בעיות. לא הרבה, אבל יש לנו. למשל, חסר לנו במסכת נידה, יש לנו 3 פרקים, חסרים לנו 5 פרקים. אין על זה תלמוד ירושלמי. וזה היה משבר גדול בין המפרשים, למה זה קרה. אנחנו לא יודעים להסביר את זה, אני מודה, גם אני לא יודע, לפי שעה להסביר את זה. אבל כך הייתה העובדה, והיום ברור לנו שהאורחים של הירושלמי ערכו את מסכת נידה רק על 3 פרקים. וזה נראה קטוע. למה הם עשו את זה? קשה לדעת. יש על זה הרבה הסברים. בכל אופן, זוהי עריכת התלמוד הירושלמי. הסיבה ההיסטורית הייתה, אם כן, לא שמד ולא סתם שנאה של הנצרות, אלא פעילות מסודרת של אבות הכנסייה, ראשי הנצרות. הם לוחצים לאט לאט דרך הקיסרים לחוקק חוקים אנטי-יהודיים. אתם יודעים מה הם עוד עושים? אנשים שוכחים את זה לפעמים. סליחה, אולי רשג קורא לזה שמדה? כן, כן, אני לא רציתי, אני במפורש לא רוצה... לא ייתכן שהוא יגיד סתם משהו, לא ייתכן. אני לא רוצה להסביר את חתמוננו, אולי נתייחס לרמב"ם עוד מעט באיזושהי הערה. בכל אופן, רבותיי, עוד דבר אחד, תופעת הנזירות. אצלנו נזיר זה לא כמו שהיום חושבים ברחוב. נזיר זה יהודי נורמלי, רגיל. הוא יכול גם להשתתף בקידוש של שבת, אפילו אם יש שם צ'ולנט וקיגן. אין לו בעיה לאכול קיגן, זה לא בעיה. יש לו משהו מסוים שהוא צריך לשמור עליו. אבל זה לא הנזירות שהנצרות עשתה, שאגב יש לה שורשים עתיקים הרבה לפני הנצרות. אבל הנזירים האלה בדיוק באותה תקופה, שימו לב, הנזירים מתחילים להשתולל, הם מתחילים להיות אלפים בארץ, במצרים, בסוריה, בארץ הם כבר אלפים, הם משתוללים, הם מתפרעים ו... הורסים בתי כנסיות. עכשיו, השלטון מעכב אותה, אבל לא תמיד ביד חזקה. על כן, היה נוצר גם פחד יותר מאשר האימה מהשלטון, יותר פחד דתי קשה מאוד. וזה לא מפתיע לכן, לעניות דתי, שמשום כך גם ערכו את התלמוד הירושלמי. ופה אני רוצה להתייחס לנקודה נוספת שהיא מאוד חשובה,
אולי היא הנקודה הבסיסית, שימו לב, של התלמוד הירושלמי. הגורם המרכזי שהפריע להבין את התלמוד הירושלמי, וממילא גם להתייחס אליו באופן לא רגיל, או יותר נכון, לנסות לחשוב שאולי ירושלמי לא נערך, הוא בכלל כתוב בשפה לא מובנת. כי התלמוד הירושלמי, חצי ממנו בערך בעברית, חצי ממנו בארמית. רבותיי, הלומדים לא כל כך הבינו את השפה של התלמוד הירושלמי. אחד המפרשים לפני 100 שנה כתב ככה על הירושלמי, כדי להבהיר את הקשיים, הוא כתב, ירושלים הרים סביב לה. אנחנו אומרים בלשון חיובית, הוא התכוון בלשון פחות חיובית. שימו לב, הארמית היא הייתה המבלבל העיקרי, גם בפרשנות, גם במחקר, וכך זה עד עצם היום הזה. אני מסתכל על ההוצאות שיוצאות היום. הסתכלתי, תאמינו לי שאני מכיר מספיק מפרשים על התלמוד הירושלמי. חלק גדול מהם, הייתם עוד 95% מהם, בכלל מושפעים מהבבלי. הם מנסים ללמוד את הירושלמי דרך הבבלי. וזה צרה צרורה כמובן. זה לא שאי אפשר לעשות. אפשר בוודאי להשוות וללמוד איך שרוצים. אבל אם אתה רוצה להבין את הירושלמי כפשוטו, אתה חייב ללמוד אותו להבין את השפה שלו. אם אתה לא מבין את השפה, הרי אתה תיקשר באופן ברור לחלוטין. ואם אנחנו רוצים להשתמש בו להלכה, ואני מקווה שישתמשו בו, אז אנחנו צריכים להבין את השפה שלו. רבותיי, עד לפני 100 שנה לא הבינו את השפה שלו. הרבה מילים ארמיות בכלל לא ידעו מה זה. אני אביא דוגמה. המילה דילמה. בתלמוד הבבלי דילמה זה אולי. תמיד זה סימן שאלה כזה. בתלמוד הירושלמי זה סיפור. המילה סיפור. אם כתוב דילמה, מתחילים לספר סיפור. וכך הרבה מילים, אלפי מילים. שפה שלמה יש בתלמוד הירושלמי. שפה שלמה. אני רוצה להראות לכם מה קרה, וזה מקרב אותי לסיום כמובן. אי אפשר להספיק את הכל. אבל אני רוצה להראות לכם מה קרה בתלמוד הירושלמי. למה אנחנו מבינים היום יותר טוב את התלמוד הירושלמי? רבותיי, כי אנחנו יודעים את השפה הארמית שבה דיברו בארץ ישראל בזמן התלמוד הירושלמי. ואני שואל אתכם שאלה, הכיצד העיזו חכמי ישראל לשלוח ידם בתורה? רבי יהודה הנשיא ערך את משנתו בשפה העברית, וכך כל ספרות התנאים. פתאום התלמוד הירושלמי מכניסים לבפנים את השפה הארמית. הקדוש ברוך הוא נתן את התורה בעברית. הוא לא רצה שנלמד ארמית. למה עשו זאת החכמים? כי לא הייתה להם ברירה. כי השפה שדיברו ברחוב בטבריה, אפילו למעלה בשיקום ג' דיברו בארמית. וגם החכמים דיברו בארמית. באיזו שפה? אז איך שמרו על העברית? בבית המדרש בעיקר. זה לא שהם לא ידעו לדבר בעברית, הם ידעו, ואני לא אעמוד עכשיו על כל השלבים של איך חדרה ארמית לתוך התלמוד הירושלמי. הדבר המרכזי, הם דיברו ארמית ארצי ישראלי, שהיא ארמית שונה לחלוטין מהארמית של הבבלי. קוראים לה ארמית גלילית, החוקרים קוראים לה. ולמעשה היא ארמית סורית. כי סוריה הייתה ארץ ענק. היום לא נשאר מן הרבה, בשנים האחרונות בפרט. אבל זאת הייתה ארץ עם שפה שרוב התושבים בה דיברו בארמית. החוקרים קוראים לזה הארמית המערבית, כי קרוב לים התיכון. בניגוד לארמית של התלמוד הבבלי, שזה הארמית המזרחית. אני רוצה להמחיש לכם בכתובת אחת מטבריה, כמובן. הרי הכנס הוא קשור לטבריה.
מצאו כאן בית כנסת הכי יפה בארץ. כל שנה הגעתי לכאן עם סטודנטים שלי. בית הכנסת חמת טבריה. הרב אביה צריך להגיע לשם. עם... אוקיי. זה אחד מהאופציות. יש שם... מה? אחד מהסיורים מחר. יפה מאוד. אז אני לא רוצה לקלקל יפה מאוד, אז אני אבל לא רוצה לקלקל לסיורים אחרים, אז אני לא אצאת תעמולה. בכל אופן, זה בית הכנסת היפה ביותר בארץ. יש שם רצפת פסיפס בלתי רגילה. השנה, בערך 350, שימו לב, קרוב לעריכת הירושלמי. ויש שם 9 כתובות, לא חשוב, כתובת הכניסה ביוונית. 8 כתובות. עם... במרכז, כתובת של מי שהיה הנדוון הראשי. אני חושב, היה כתוב שם בכתובת, איתיאל בר לוי. הוא הלך אבל. אז תגיד לו, שיכין את הכתובת למחר. זה כתוב ביוונית. בכל אופן, יש שם 9 כתובות, יש כתובת אחת במזרח שאותה אני רוצה לקרוא לפניכם. אני בטוח שתסכימו איתי. שניתן היה לשלב אותה בכל בית כנסת גם כיום. שימו לב, כתובת יפה, לכן בחרתי בה. תראו מה כתוב בכתובת. יהי שלמה על כל מן דעבד מצוותה בהדן, שימו לב, בהדן עטרה קדישה. מכירים את העטרה קדישה? יפה. ודעתית מעבד מצוותה, תהילה, ברך ברכתה, אמן אמן סלע וליאמן. איזו שפה זו? ארמית. זה ב-350, אתם מבינים למה ירושלמי נכתב בארמית? הנה למה אנחנו יודעים את המילים שעל הארמית הארצי ישראלי. כי יש לנו מאות ואלפים מילים כאלה. לשמחתנו, כי הארכיאולוגיה עזרה לנו וגילתה בארץ ישראל. עכשיו אתרגם את הכתובת. יהי שלום על כל מי שעושה צדקה. שלא תחשבו שאתם המצאתם את הצדקה. אוקיי, במקום הקדוש הזה, איך אמרנו, עטרה קדישא, ושעתיד לעשות צדקה, כלומר הם כבר מאחלים למי שימשיך לעשות צדקה, אגב, לדעתי מתכוונים לצדקה מאורגנת, אבל זה עניין אחר, תהי לו הברכה, אמן אמן סלע וליאמן. זה בבית הכנסת חמת טבריה. מה אני רוצה להגיד? שאנחנו יודעים את הארמית של הירושלמי. נכתבו כבר ספרים במחקר הזה. אנחנו יודעים ללמוד את הירושלמי. כי אנחנו יודעים ארמית. למה? א', בגלל הארכיאולוגיה. דבר שני, צריכים לדעת את זה. עוד פעם אני אומר, אל תתרכזו עליי שאני אומר את זה. אבל יש מחקר עצום בעולם על השפה הארמית העתיקה. התחברו כבר מילונים שלמים על השפה הארמית. באזור הזה, במילונים, באזור של סוריה וארץ ישראל. נמצאו אלפי כתובות, לא רק בארץ ישראל, גם מחוץ לארץ ישראל. והכתובות הללו נותנים לנו את המילים הארמיות, והרבה פעמים אתה רואה בכתובת, את כל המילים הארמיות שאתה מכיר מהתלמוד הירושלמי, אפילו בדיוק באותה צורה. עטרה קדישא מופיע בכתובות אחרות, לא חשוב כרגע. למה אני אומר את זה? גם המידע החיצוני עוזר לנו להבין את הארמית הארצי ישראל. לכן מצבנו היום הוא פי אלף יותר מאשר היה בזמנו של רבי יצחק אייזיק הלוי. עכשיו, אני לא אומר שבגלל זה, מי שלא למד ארמית אצל פיינסמית או אצל מישהו אחר, שהוא לא יתעסק עם הירושלמי. בשום אופן לא להפך. אבל מה שאני כן חושב, שצריך גם להשתמש במידע שיש לנו, כדי להיעזר בו להבין את פשוטו של הירושלמי. אני מוכרח לומר לכם על התלמוד הירושלמי עוד הערה אחת שהיא חשובה לי. התלמוד הירושלמי הוא קצר. הרב בלס הזכיר את הרב קוק שאמר את זה. על הרב קוק אני רוצה לומר לכם, אני בעצמי ספרתי לפחות על הרב קוק. לפחות
300 קטעים יש לנו על הירושלמים. ולפי דעתי יש יותר, אני לא ספרתי את הכל. זה כאילו אתה יכול לכתוב פירוש של הרב קוק על הירושלמי, אתגר נוצר. תחשבו על הדבר הזה. חלק מהעבודה כבר עשה לך פרופסור אביעד הכהן, תכנס לאינטרנט, תגלה את זה. שימו לב מה שאני רוצה לומר, נקודה מאוד חשובה. הנקודה היא, חוץ מהארמית, להבין איך הסוגיה של הירושלמי בנויה. לפעמים, אם אתה לא יודע איפה לשים תפסיק, פספסת. זאת אומרת, כאילו נסעת על כביש 6 ודילגת על היציאה לנתניה, כשהיית צריך להגיע לנתניה. היציאה הבאה תהיה רק איפה? בכפר סבא. זאת אומרת, אתה פספסת את הבנת הסוגיה. לפעמים הסוגיה היא שתי מילים. מילה שאלה, מילה תשובה. שלוש מילים. שאלה, שתי מילים תשובה. לפעמים קצת יותר. הסוגיות הארוכות ביותר שיש לנו בירושלמי, בדרך כלל הן בין 6-9 שורות. בבבלי אותו דבר, שני דפים. אביא לכם דוגמה אחת, פשוטה, מאוד. הסוגיה בהתחלת ברכות. הבבלי מסביר שם מה זה לילה. אם ואם זה לילה. בירושלמי זה 3 שורות. בבבלי זה 2 דפים וכמעט וחצי. כולל כל מיני עניינים נוספים. שדרך אגב זה חשוב, זה לא קשור לעניין, זה לא מיותר. זה חשוב מאוד כי אפשר ללמוד מזה הרבה דברים. אבל לגופו של עניין, הסוגיה בירושלמי יש לה שפה מיוחדת. הגישה של חכמי ארץ ישראל הייתה קצרה יותר. ואני מוכרח לומר לכם דבר אחרון, וזה החשוב ביותר. כיוון שלא הבינו את זה, השתמשו בהרבה מאוד דברים, ופרשו בירושלמי הרבה מאוד דברים שלא כהוגן וחבל. אשר על כן, אם בתורת ארץ ישראל עסקינן, אני מציע כמובן להבין את לשונו של הירושלמי, ודבר לא פחות חשוב, הרב בר לוי אמר קודם, שהוא גר במקום ששם יש שיעור מיוחד בירושלמי, אז אני רק יכול לומר לו שאני בשיעור הזה נתתי הרצאה על הירושלמי. חלק מהם הם תלמידים שלי. וראיתי סתם טעות פשוטה. הם למדו עם ירושלמי עם פירוש צדדי שהוא לא הפירוש העיקרי. תארו לכם. אמרתי לכם, איך אפשר ללמוד ירושלמי? בלי הפני משה, היה איש גאון עולם. לא גאון עולם, גאון בריבוע. הראשון והיחיד עד ימינו שפרש את כל הירושלמי כולו. ואגב, הוא שם לב לשפה, ולכתבי היד, ולנוסחאות, הכל הוא שם לב. פשוט הוא היה גאון עולם. ולכן, המסקנה היא, הירושלמי נערך, בגלל עיתות מצוקה, הירושלמי נערך בשפה העברית עם הארמית, על מנת להבין את הירושלמי היטב, יש צורך גם להבין ארמית. תודה רבה לכם.